מתוק. שלום לגל הירש. תודה רבה, נטלי. ערב טוב. מה שלומך? איך אתה עם מרציפנים? אני מעדיף שוקולד, נטלי. כמו כולם, נדמה לי, לא? בדיוק. טוב, אבל זה נראה נורא יפה. יפה, מה אנחנו? אנחנו מתחילים... אוקיי, אנחנו מתחילים עם אתי אנקרי, שמגיעה אלינו לאזור מחר, 22:00, חמדת ימים, היא מטפסת לה על ההרים, עם מופע מדהים חדש, שהיא לקחה בעצם את השירים שכתב רבי יהודה הלוי, מגדולי המשוררים היהודיים בימי הביניים, הלחינה, ויצאה עם זה לדרך. כמובן, אתי נמצאת בשנים האחרונות ככה בקרבה לדת. מאוד מאוד מעניין לראות ולשמוע אותה. כן, היא עשתה איזו הפסקה כזו גם, נכון? נכון, היא עשתה הפסקה, אבל לאט לאט היא גם חידשה את ההופעות שלה, כמובן, בקהל מעורב. אז בואו נשמע. תשתלב יופי עם האווירה הרגועה של חמדת ימים, הכל כך נינוח. בטוח, אני רק מקווה שמזג האוויר יתקרר קצת, שלא יהיה שם שרב אימים, אבל סביר להניח. כמעט תמיד נעים בחמדת ימים בערבים. נכון, זה בדיוק הפלוס הגדול בעניין הזה. כמובן שהאלבום הזה שלה הגיע למעמד של אלבום זהב, זה אלבום מאוד מוצלח שלה, והיא רצה איתו די הרבה זמן. יפה, וכל על שירים של רבי יהודה הלוי, אתה אומר. בדיוק. יפה מאוד, אתי אנקרי, 5:50 בחמדת ימים. אנחנו ממשיכים עם חלום ליל קיץ. נכון, חלום ליל קיץ, וזה לא חלום. בראש פינה יש מקום מאוד מאוד מיוחד, גן הברון. ראש פינה היא חלום. נכון, היא חלום, חלום מציאותי. כן. יש שם מקום מקסים, אני לא יודע אם כולם מכירים, גן הברון, זה מקום מהמם, כן. מטופח מאוד. מגיעים לשם באמת הרכבים בימי שישי להופעות מוזיקליות, והשישי הזה במסגרת אותו חלום ליל קיץ, מגיעים צמד, מאיה יוהנה מנחם, ושי תוכנר למופע של שירי פולק וקאנטרי משירי שנות ה-60. יהיה אפשר ליהנות שם משירים של אנשים מוכרים מאוד, כמו בוב דילן, ליאונרד כהן ועוד שמות מוכרים, נטלי. יפה, זה קורה בשישי, שישי, שש וחצי, ככה. בגן הברון, נכון. בראש פינה, אני מקווה, פה אני מקווה שמזג האוויר יתמוך בהם, ואם מאוד לא, מקווה. אז בחלום, בחלום אל הקיץ, הם ירגישו קיץ ויחלמו. טוב, אריק ברמן הוא נכון האחרון מאוד. שלנו. נכון מאוד, אריק ברמן מגיע שוב פעם לחמדת ימים, חמדת ימים שלנו. תשמעי, בחור צ'יק, היא מאוד מאוד יצירתי, עם סגנון משלו, הוא הוציא באמת עכשיו אלבום שמורכב מארבעה פרקים. האלבום הזה נקרא גבר אישה בווילדרנס, אני שמח שהצלחתי להגיד את זה במשפט אחד. באמת, אריק כתב אותו בארצות הברית, הוא הסתובב, הוא עשה מסע בארצות הברית, ייצר שם באמת את האלבום, הוא מוציא אותו קטעים-קטעים כל פעם קצת, אז הוא הולך לעשות באמת מופע שכולל את כל הפרקים ומהלעיתים האחרונים שלו בשנים האחרונות. ותמיד מצליח לעניין. נכון, בדרכו שלו. יפה, לקראת סיום אנחנו רוצים לצאת בקריאה לכל אומני הגליל והצפון, אולי אפילו לא רק הגליל. קריאה נרגשת, מבצע, באמת, אנשים יוצרים מהצפון, זמרים או דברים מעניינים, הרכבים מיוחדים. אנחנו מחפשים אתכם, אנחנו מחפשים אנשים שיגיעו ונוכל באמת להמליץ עליהם כאן בפינה שלנו. לרשות הצופים מופיעה ממש בדקות הללו על המסך כתובת, אתר הפייסבוק שלנו והדואר האלקטרוני. צרו איתנו קשר, אל תתביישו, אנחנו רוצים לדבר עליכם. נשמח לפרגן לכם תמיד. יופי, יופי של המלצות, גל, תודה רבה. תודה רבה, נטלי.